סבל בזמן האחרון אני מדבר עם עצמי. אז הדוקטור, זה לא בעיה. גם אני מדבר עם עצמי, זה לא בעיה. כן, אבל אתה מדבר עם דוקטור, אני מדבר עם קורדי. ואני הייתי פעם, שהזמין אותי, שהתחלתי לדבר ביישוב אביטל, יישוב קורדי, ליד הפולה, היינו בשבת, כן, אצל זה. ואני ידעתי שהוא קורדי, אבל לא ידעתי שזה עד כדי כך. ואני בקבלת שבת דרשתי, וסיפרתי את הסיפור. וקם ו... עוד הבית שלו. זהו, זה שאני יושב פה ואני עדיין חי זה נס. וואי. קם שם הקורדי מבוגר ואומר, כבוד הרב, אתה חושב שאתה יותר חכם מאיתנו? ואני אומר לו, זה בדיחה, זה לא חס ושלום. אמרתי לו, גם אני קורדי, אנחנו צאצאים של אברהם אבינו היה קורדי, גם אנחנו קורדים, אין כמה קורדים. הוא לא רצה לקבל והתחיל להתווכח. ואז הצעירים קמו לעשות שלום, לתווך. אמרו לי הצעירים שהרב לא התייחס, זה קורדי קורדי. ואז, בקיצור, אז זה, סיפרתי את הסיפור הזה. אבל זה הסיפור של הרב לסרי. רגע, בעלי קורדי עכשיו מתחיל לעלות. אבל איך קורדי, וואי, אל תספרי לו את זה שלא... דבר עם עצמו, דבר איתי. זהו. אני צריכה לעקוב אחריו עכשיו. עכשיו אני אספר לכם סיפור שאני, זה הרב לסרי סיפר שם באשקלון בהילולה של רבי נחמן, אבל אני ישבתי, הייתי מוזמן איתו, אני סיפרתי סיפור על רבי נחמן, סיפור שקרה לפני 20 שנה. סיפור מאוד מעניין, היה איזה מישהו, בחור בחסיד בפלטבוש, שהוא לצערנו התאהב עם איזה שיקץ פריצקה, איזה גויה. התאהב עם איזה גויה, והשם ישמור רצה להתחתן איתה. נו, השם ישמור, אתם יודעים, כל הורים שהילד חס ושלום יקרה דבר כזה, משפחה יושבים שבעה, ואיזה צער, אנשים מתים מצער שלא ידעו מצרות. בקיצור, היה איזה בחור ברסלב, רואה אותו הולך להתחתן עם שיקצה, השם ישמור, אומר לו, והוא יודע שרבי נחמן הבטיח שמי שבא אליו לציון ונותן צדקה, אומר תיקון הכללי, אני מוציא אותו משול תחתית. ואז הוא אומר, אם אני אביא אותו לאומן, עוד בראש השנה, שזה הכוח של רבי נחמן, אומר, אני על הסוד של ראש השנה גילו לי. מה זה הסוד של ראש השנה? להמניח את הקדוש ברוך הוא. בקיצור, הוא אומר, תבוא איתי לאומן, תתחתן עם השיקצה אחר כך, בינתיים תבוא איתי לאומן. זהו. אז למה? הוא יודע, אם הוא יבוא לאומן, רבי נחמן כבר יעשה את עבודה בשבילו ולא ייתן לו להתחתן עם השיקצה הזאת. בקיצור, הוא אומר לו, לא, מה קשור, לא נעשה לאומן, שמומן, לא מעניין אותי. הוא אומר לו, תשמע, מה אכפת לך? אתה לא צריך להתפלל, אתה לא צריך כלום. תבוא לאומן איתי, תאכל שם, יש שם אוכל טעים. כאילו אתה נוסע לתאילנד, להבדיל. תבוא, מה אכפת לך? בקיצור, אז הוא... להנמיך, כך. אז הוא שכנע אותו לבוא לאומן. והוא הגיע, אבל הוא אמר, אני לא הולך לציון, לא הולך לאף מקום, אני באתי לאכול וליהנות. לא הולך לציון, לא הולך לאף מקום. אני לא קשור לזה, אני... בקיצור, אוקיי. הוא אכל טוב, לא התפלל כמובן, והכל, אכל טוב. אבל איך השם מסבב סיבות? השם שלח לו איזה מישהו ברסלב אחד, אמר לו רגע, אתה יכול לדבר עכשיו? לא, אחר כך, אני צריכה כאילו כסף. אתם רואים? כסף צריכים כולם. אנחנו הבנק. והשם ייתן לנו לכולנו כסף, לכולנו. קודם בריאות. בריאות וכסף. מה שייתן את זה ביחד, למה קודם? הוא יכול לעשות, לתת את הכל ביחד. בטח. עכשיו ככה, בקיצור, הוא בא. אימורה, רבקה. היום אני שמעתי פעם איזה מישהו. אני יושב באוטובוס עם מישהו. מישהו מתקשר, אני שומע טלפון. מישהו מתקשר למישהו, אתה חייב לי כסף. הוא אומר לו, כן, ייתן לך בזה, מנתק את הטלפון, אומר, הכל כסף, כסף, כסף. אחרי רבע שעה אני שומע טלפון אחר, מישהו מתקשר אליו, נכון, אני חייב לך כסף? במהלך היום אני אביא לך את זה. ואז הוא אומר, ברוך השם, ברוך השם. אני שואל אותו לפני רבע שעה, שמעתי, אתה אומר, הכל כסף, כסף. הוא
אומר, אני לכם מה דיברתי לפני רבע שעה, מה דיברתי לפני דקה, אני לא זוכר. בקיצור, לא משנה. אז הוא אומר לו, תבוא, מישהו, השם שלח לו איזה ברסלב אחד, אומר לו שמה, שרבי נחמן אמר, החבר'ה שלי, אני מעביר אותם בראש השנה בברכו הראשון. מה זאת אומרת בברכו הראשון? ראש השנה זה יום דין, נכון? והכל הדין בעיקר זה בבוקר, בבוקר הדין. אומר, החבר'ה שלי זה לארתו לחיים, ישר אומרים ברכו, ואני מעביר אותם. הוא כאילו המליץ יושר, המתווך, העורך דין, אני מעביר אותם. ואז הבחור הזה התחיל להבין, היה לו שכל. אני פה בחסות של רבי נחמן, הוא בטח מטפל בי, רוצה לעזור לי, בטח ינתק אותי מהשיקצה הזאת. אני בבעיה, למה באתי לפה? והוא לא מצליח לרדם, וואי, רבי נחמן הולך לנתק אותי מהזאתי. והוא לא מצליח לרדם, עד שאמר, הוא יורד מהמיטה, הוא לא חשב ללכת לציון, הוא הולך לציון ואומר, אתה נחמן אתה, תשמע מה שאני רוצה להגיד לך, אני לא קשור אליך. באתי לאומן ליהנות, אל תעזור לי, לא מדובשק ולא מובצח, אני לא קשור אליך, לא צריך שום טיפול שלך ושום עזרה שלך, וזהו. ונתן בעיטה בציון. אבל רבי נחמן לא התרגש מהבעיטה, והוא יוצא מהציון, מה השם סיבב, מחכה לו קושי. האדם הזה עבד, הבחור הזה עבד בלוס אנג'לס, אני יודע באיזה חנות דגים שהוא היה עובד שם, ועבד איזה קושי בחנות ליד. אני מכיר את שתי החנויות. במקרה, כי אני מגיע מדי פעם, אני מכיר. בקיצור, הקושי הזה הכיר אותו מלוס אנג'לס מעבודה. הקושי שואל אותו, השם שלח את הקושי לאומן בראש שנה, מה שכל הרבנים לא הצליחו, הקושי, לפעמים דווקא שומעים את זה מהקושי, זה עוזר. הקושי אומר לו, מה אתה מחפש פה? אומר לו, לא, סתם באתי ליהנות וזה, סתם. מישהו שילם לי את הכרטיס, ואז הוא שאל את הקושי, מה אתה מחפש פה? גוי, קושי באמריקה, מה מחפש באומן? אמר לו הקושי, תשמע, אני מתעניין בענייני דת, וכמובן גם על הדת של היהדות, שזה נראה הכי אמיתי. ושמעתי על הראש השנה שלכם, ושמעתי שהמרכז הכי גדול זה באומן, רציתי לראות את זה, מה זה מעניין אותי. זה באמת מאוד מעניין, אומר. לא יודע אם אני אתגייר או לא אתגייר, אבל זה באמת תשמע מאוד מעניין, הכי מעניין מכל השטויות אחרות. ואז הוא אומר לו, תשמע, אני חבר שלך, לא רציתי להיכנס לך למים עד היום, אבל אם אני כבר איתך מצאתי אתך באומן ראש שנה, אני רוצה להגיד לך דוגרי בפנים, אתה דפוק, אתה משוגע, אתה יהודי ורוצה להתחתן עם גויה, מה אתה חושב, זה לא עולם הזה ולא עולם הבא, אתה דפוק, אתה משוגע. וככה התחיל לשכנע אותו, והוא חזר, גמר את השיחה איתו, חזר לציון, ביקש סליחה מרבי נחמן, אמר תיקון הכללי, אחרי ראש השנה נתן צדקה, מוצא ראש השנה מרים טלפון לשיקסה, שלום ולא להתראות. והאדם הזה חזר בתשובה והתגייר, לא התגייר, חזר בתשובה והתחתן, הכל בסדר. זה סיפור של רבי נחמן, אבל זה גם סיפור של הקדוש ברוך הוא, כאילו יידך בנו נידך. גם אם בן אדם מדבר שטויות, זה לא הוא. זה היצר הרע. היהודי לא מדבר שטויות, זה היצר הרע. וכל יהודי שרק רוצה, יש לו שורש בקדושה, יהיה לו תיקון בסוף. אז השם יעזור בזכות של רבי נחמן. ובזכות של משה רבנו וכל האושפיזין הקדושים, כל האבות אבותינו הקדושים, באמהות הקדושים, תיקון רחל, תיקון לאה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה לנצח את כל שונאי ישראל מבית ובחוץ. ונזכה באמת שלשנה טובה פית כתבה, בושנה רבה ושמנצח פית כתבה שיהיה לנו לכל אחד, ונזכה לכל הישועות, שנה טובה וחג שמח. אמן, יישר כוח. תודה רבה. ספרי את משהו במרוקאית, נו? אני יודעת.